תסתפר מפה, תדביק את זה לפה. Take a hack of yarn, stick it over here. I have a bit. It's, I grew when my father. You should have a long girl. הוא שואל האם הוא ייתן כסף לקרן השוויס, אם זה באמת סגולה להצלוחה. כל מצווה סגולה להצלוחה. האם יש משהו מיוחד בקרן השוויס? למה קשור לך? הוא חושב שזה נגד עין הור. קוטל. מישהו נתן לו זה בקויסל, הוא חושב שזה נגד עין הור. משוגעים. He's crazy. מצב ברכה שיהיה להצלוחה.